אז הקמנו את הספקים שלנו, וכעת אנחנו רוצים לשייך לכל אחד מהספקים את המוצרים הרלוונטיים אליו. נלך לעמוד המוצרים שלנו, ונלחץ על אוסף מוצר. אנחנו כרגע ניצור לנו כריך סלט ביצים, ואנחנו ניצור לנו כמה משקאות שאנחנו רוצים למכור בעגלה. נתחיל עם כריך סלט הביצים. בשביל כריך סלט הביצים שלנו אנחנו נמכור אותו בלחמניית בריאוש. אז שם המוצר שלנו יהיה לחמניית בריאוש. העלות שלנו ללחמניה אחת היא 5 שקלים. היחידה היא, לצורך העניין, יחידה, ואנחנו עוד רגע נסביר לגבי זה. אנחנו נבחר את הספק שלנו, מאפיית הגליל. אנחנו יכולים לשייך אותם לאיזה קטגוריה שנרצה. אני אקרא לקטגוריה מאפים. ופה יש מידע אריזה. עכשיו פה חשוב לשים לב, כי זה יעזור לכם מאוד בהתנהלות מול הספקים. יש מקומות שבהם אני ארצה להזמין 10 לחמניות בריאוש, יגידו לי בסדר גמור, נכין לך 10 לחמניות בריאוש, אבל יש מקומות שבהם לחמניות בריאוש מגיעות בחבילה של 6. לכן, אם אנחנו עובדים במקום או עם מוצר שמגיע רק באריזות קבועות, אז אנחנו נגדיר כמה יחידות יש באריזה, אנחנו נגדיר את סוג האריזה, זה יכול להיות קופסה, זה יכול להיות שקית, זה יכול להיות מארז, איך שנוח לכם. במקרה שלנו אנחנו נקרא לזה שקית, כי זה מגיע בשקיות של 6. אם יש כמות הזמנה מינימלית, במקרה שלנו זה 3, אנחנו נסמן את זה, ואנחנו נדליק את הזמנה לפי אריזה, בשביל שכשאנחנו נבצע הזמנה מהספק, אנחנו נוכל, כשאנחנו נרצה להביא 3 אריזות, אנחנו נוכל לבצע את ההזמנה על בסיס האריזה. נלחץ אוסף מוצר, ויש לנו את לחמניית הבריאוש. עכשיו בואו נוסיף את סלט הביצים שלנו. סלט ביצים עולה לנו 50 שקלים לקילוגרם, אז עלות היחידה היא 50, והיחידה היא תהיה קילוגרם. חשוב לשים לב שבעיקר כשאנחנו עובדים עם דברים כמו ממרחים שמגיעים על משקל, או אם אנחנו עובדים עם ירקות ופירות, אז היחידה תעזור לנו לנהל את ההזמנות על בסיס המידה שאנחנו עובדים מול הספק. אז אם למשל אני מזמין סלמון מעושן במשקל על בסיס 100 גרם, היחידה תהיה 100 גרם. אם אני קונה בצל במחיר לקילו, אז היחידה תהיה קילו. אנחנו נזמין את זה מהמעדניה שלנו, זה ייכנס לקטגוריית מעדניה, ואני יכול להזמין סלט ביצים בקופסאות של קילו, אז יחידות באריזה לצורך העניין יהיה 1, כי יש לי קילו 1, סוג האריזה יהיה קופסה, כמות ההזמנה מינימלית, אין לנו הזמנה מינימלית, אז אנחנו לא נסמן, נדליק את הזמנה לפי אריזה ונוסיף את המוצר שלנו. יש לנו לחמניה, יש לנו סלט, בואו נוסיף גם בצל ירוק. בצל ירוק אנחנו קונים במחיר של לצורך העניין 5 שקלים לקילו, אז יהיה לנו 5 שקלים עלות היחידה שהיא תהיה קילוגרם, גם את זה נביא מהמעדניה שלנו, הקטגוריה תהיה ירקות, ואנחנו מזמינים אותו לא באריזה, אנחנו מזמינים אותו על המשקל, אז נשאיר את ההזמנה לפי האריזה קבועה. יפה, אז יש לנו את כל המצרכים שאנחנו צריכים לכריך סלט הביצים שלנו, יש לנו את הלחמניה, יש לנו את הסלט ויש לנו את הבצל ירוק. עכשיו אנחנו רוצים גם למכור קפה, אז בואו נוסיף קפה, נלחץ על אוסף מוצר ונקנה פולי קפה. את פולי הקפה אני קונה ב100 שקלים לקילוגרם, אז עלות היחידה תהיה קילוגרם, הספק שלנו יהיה קפה הגליל, הקטגוריה תהיה קפה, ופה בואו נשים לב לאריזה. כשאני קונה קפה, אני מקבל 6 שקיות של קילו בקרטון. כלומר, באריזה יש 6 יחידות. כלומר, 6 קילו. סוג האריזה היא קרטון. כמות הזמינה המינימלית שלי היא 10 קרטונים. מה זה אומר? זה אומר שכשאני רוצה להזמין קפה, אני מתחייב להזמין 10 אריזות. בכל אריזה יש 6 שקיות, ובכל שקית יש קילוגרם אחד. כלומר, כשאני מזמין הזמנה מינימלית, אני מזמין 60 קילו של קפה, כי יש לי 6 קילו באריזה, ויש לי 10 אריזות. סליחה, שכחתי לסמן שאנחנו רוצים להזמין על בסיס אריזה, אז אנחנו נחזור ונעדכן את המוצר.
שימו לב שאנחנו יכולים לערוך כל מוצר, אנחנו יכולים למחוק אותו, ואנחנו יכולים גם לשכפל אותו, כי אם אני עכשיו רוצה להוסיף בצל ירוק וגם בצל סגול, אז במקום לעשות את כל העבודה מההתחלה, אני יכול פשוט לשנות פה לבצל סגול, הוא יעלה לי 6 שקלים, הוא לקילוגרם, הוא גם מהמדעניה, הוא גם ירקות, והוא גם לא מגיע לפי אריזה, זה בשביל לחסוך זמן. יש לנו עכשיו בצל סגול, נהדר, אז יש לנו את כל המוצרים שאנחנו צריכים בשביל לבנות את התפריט שלנו.